לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגאל מיגאל סמטוניס, והיום יש לי סורפריזה בשבילכם. רוץ בן סוסי, רוץ, לא, זה הולך, רוץ בן לבאי, רוץ הוא דהר. חברים, היום כמה רציתי לעשות איזה סקירה, היום אנחנו עושים סקירה של הסוס סלש מקוש, לא יודע איך נקרא לזה, מתוך פורטנייט של הלמה המפורסמת. פורטנייט בהחלט קידם את הלמה בעולם, את החיבה ללמות, וכמובן למת היוניקורן המטורפת הזאת שאנחנו מכירים, והפעם בגודל מקורי זה מעל מטר הדבר הזה, כן? ובאמת זה שוכב אצלי די הרבה זמן, עוד לא יצא לי לזכור את זה, וסוף סוף מצאנו את הזמן, מה שנקרא, אין פה בידוד בשביל להתחיל להוציא דברים שרציתי לזכור. אגב, זה כתוב במפורש שלא מדובר פה על צרצוע, זה לגיל 17 פלוס. Oh my god, למה? למה לא, נכון? כי למה? אוי, זה נראה פצצה. אוי, זה נראה פצצה, חברים. זה רק הראש, הוא יותר גדול מהראש שלי. וואי, בנוי טוב וחזק. אוקיי, פה אנחנו רואים את הגלגלים. אוי, זה מטורף, חברים. אוקיי, זה החלק התחתון, וכמובן המקל עצמו. יס! אני מתרגש! פורטנייט, חברים! פורטנייט ביחד עם המשירות, איזה מגניב הדבר הזה, והנה, נראה לי שבעתי שם משהו. טוב, זה נראה משהו שפשוט בכוח, וזה נראה משהו שמדרגים. זה משהו שכמובן מיועד לקוספלי, כן? אתם לא אמורים לפוצץ עם זה אנשים. נו, היום. היום. אוקיי, כמה מאוד זה אמור להיכנס? That's it. אוקיי. Oh my god, כמה שזה נראה טוב, חברים, וואו. תקשיבו, זה חתיכת אריזה, בואו נרים את השולחן מפה. כמובן שלפי פורטנייט אפשר להפציץ עם זה ראשים ולשבור עם זה קירות, אבל אנחנו בקטע של הרכיבה נטו, חבל שאין לי מה לתפוס את זה, אבל זה כזה דבר, זה מתגלגל לכם על הרצפה ואתם כזה אני עושה פה ניבודלינג זום אאוט. רוץ בן סוסי, רוץ עוד נהר. וואו, זה אפילו מתגלגל על הרצפה. זהו, טוב, כמו שהמשחק פורטנייט זה משחק קצת הזוי, גם הצעצוע הזה נראה הזוי, גרם לי לעשות דברים הזויים. אז הנה, אפשר לתקור אתכם עם הקרן. קיצור, דבר ממש ממש מגניב, מאוד מאוד מצחיק, כיף שיש לי את זה, ויבה לפורטנייט. אני חושב שאני אוהב את הדבר הזה יותר מאשר אני אוהב את פורטנייט, אם כבר אומרים. קיצור, דבר מאוד מאוד מצחיק ומגניב. חבר'ה, תספרו לי בתגובות מה אתם חושבים על הלמה, כי למה לא, של פורטנייט, חברים. יואו! תספרו את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלי, שימו לב בשביל לדקור אתכם. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, בבקשה תירשמו. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטוניס, תודה שאתם יודעים, אני אפגש בסיקור הבא. למה לא? אהה.